השפה הערבית, זה הסעיף היחיד שמתייחס לעצם קיומם של ערבים במדינת ישראל. וזה סעיף שמשנמך את מעמד של השפה הערבית, או לא משנמך, בסדר, בביקור, אבל משנה את מעמד, אבל אני חושבת שגם כשאנחנו שואלים את השאלה, האם החוק הזה משנה, האם הסעיף משנה לרעה את מעמד השפה הערבית, אז אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהחוק כולו לא הכיר בקיומו של מיעוט ערבי במדינת ישראל, או התייחס אליו, או פנה אליו בשום צורה אחרת, ונראה לי שזה גם רלוונטי לשאלה איך אנחנו מבינים את הסעיף. רק להוסיף מילה, אני ישב כאן בבוקר פה מוחמד וואטד, שטען את הטיעון שהחוק משפר את המעמד של המיעוט הערבי של השפה הערבית, ועשינו בצהריים גם איזושהי פעילות עם סטודנטים שעשו בין היתר משאל בקבוצה האם החוק שיפר את ההגנה או גרע להגנה על השפה הערבית, והסטודנטים הערבים בקבוצה הזאת הסכימו שהוא פגע במעמד השפה הערבית, הסטודנטים היהודיים הסכימו שלא קרה כלום. וואטה, זה אמר שזה משדרג את מעמד השפה הערבית? כן. אז זה לא נכון כל הקולות האלה, וגם העניין הזהותי כן מספק. גם אלי בן דהן בערב. טוב. רגע, אני צריך לצאת.